אתה רוצה לצלם את זה? כן. לא, זה צילמתי כאן. אני יכול להעביר לך את הקובץ. לא, זה כבר יש לי, אבל כל מה שאתה מסביר. אתה רוצה לצלם? כן. אוקיי, אני מקפיד על יחס של, בכל הבישולים שלי, יחס של מים לגרעינים במש, 3 ליטר מים על קילוגרם גרעינים. אוקיי. עכשיו מכאן נגזרת כמות המים הראשונית למש. אם אני עכשיו משתמש ב-6.7 קילוגרם גרעינים, אז אני צריך פי 3 מים. פי 3 מים זה 20 ליטר, נכון? זה 6.7 כפול 3, 20 ליטר. אחר כך, לפני שאני מוציא את התירוש, אני עושה השלמה, כי השאיפה היא תמיד שיהיה חצי במש, חצי כמות, לקבל חצי מהתירוש במש, חצי מהתירוש בספרג'. אז אני משלים אני מוסיף 5 ליטר מים, להגיע ל-25 ליטר מים, ואחר כך אנחנו בספרג' נשתמש ב-17 ליטר. אני מניח שמ-25 ליטר אני אקבל 17 ליטר תירוש. למה 17 ליטר? חסר לנו פה בעצם 8 ליטר מים, נכון? 8 ליטר מים מתחלקים ככה. 7 ליטר מים בתוך הגרעינים נספגים, על כל קילו גרעינים מקובל של ליטר מים נספג, ומתוך ניסיון, המש שלי יש לו dead space של ליטר. זה ביחד 8 ליטר. אמור להיות מדויק, זה התיאוריה, בפרקטיקה אף פעם לא קולים בול הנפח, יש תמיד בין קילו לקילו וחצי, ליטר וחצי, שאיפשהו חסרים.